המוצר הזה נקרא מערבל. הוא יושב ביציאה של המים חמים, הוא דואג שלא משנה מה, לא מהשמש ולא מהחשמל, לא יכול לקבל מים יותר מ-52 מעלות. ברגע שאתה אומר לי שאין לך מים חמים, לא מהשמש ולא מהחשמל, באמת שיכול להיות שזה בעיה במערבל. אז איך אני בודק את זה? זה היציאה של הדוד, אני שם על זה, זה רותח, רותח, רותח. מפה יש הזנה של מים קרים, זה היציאה של החם לכיוון הבית. אני שם את היד פה, בכלל לא חם. ככה אני יודע שהמערבל דפוק, שפה רותח. אז אני מחליף את המערבל, אחי. יש לך פה מערבל חדש, איטלקי, קלפי, של חום מגן. בבקשה, אחי. עכשיו שמים גם את היד פה, וגם שמים את היד ביציאה, מרגישים ששתיהם חמים. כשסיימנו להתקן את המערבל, והלקוח התקן אותנו שיש לו מים חמים, נשאר אתגר קטן, קבלו איזה סולם יש פה. מתחתיו יש אחרי זה עוד סולם לרדת. בקיצור, שלנו בהצלחה, אנשים סופר סופר יצירתיים עם היציאות לגג.